שם היום שתי פרשות, פרשת חוקת ופרשת בלק. פרה ואתון, נכון? זה משהו מעניין האלה. אז לפני כן, קודם כל בעזרת השם, השיעור יהיה מוקדש לחברנו הטוב, אביו זיכרונו לברכה, משפחת ברוך, לעילוי נשמת גבריאל בן שרה, הקדוש ברוך הוא בגן עדן נשמתו יחד עם כל הצדיקים. השיעור גם כן בחסות משפחת אגוזי, משפחת ברוך, והשיעור יהיה מוקדש לרפואת הצדקת, מרים בת זוהרה, רוזה, רפואה שלמה בעזרת השם, לפלורי בת רחל, שושנה הדסה בת רונית רחל, תמר בת סוזאן, שרה בת סוזי, ברוך חי בן חיה מרים, זהבית בתורה, טובה, רויטל בת רחל, קרן בת עליזה וענת בת זיזל בעזרת השם. רפואה שלמה למי עוד? אמן, אמן. רפואה שלמה למיטל בת גילה. מיטל בת גילה. ודליה בת נזימה. דליה בת נזימה, ופרנסה והצלחה לבן שלך בעזרת השם. אנדי, בן יוסי ואנדי. אנדי, מה השם העברי שלו? דוד. אנדי דוד. אנדי דוד, בן יוסי בעזרת השם. רחל בת סימה, רונית בת סימה, תומר בן רות. תומר בן רות, בעזרת השם. ובעזרת השם, הצלחה לכולם. ולעילוי נשמת הצדקת, חנה בת פרחה, ואבי מורי ניסים בן מאיר, אמי מורתי רחל בת מאיר, מאיר אברהם יעקב, יואל בר יוסף בן גוזי, יצחק נעים בן מנשה, סימה נזימה בת דוד, צבי חי בן נחום, רפאל בן דוד, ניסן בן משה, מנשה בן חיים, זכרון צדיק לברכה. אוקיי, בעזרת השם, פרשת חוקת, רק שתדעו, פרשת חוקת זה פרשה שיש בה חלקים מהשנה השנייה במדבר, ויש חלקים מהשנה האחרונה במדבר. יש מה שנקרא חוק בתורה, אין מוקדם ומאוחר בתורה, אוקיי? לפעמים אתה קורא משהו, במקביל אתה קורא משהו שקרה 40 שנה אחרי, אוקיי? דרך אגב, כל הנבואות שנכתבו בעם ישראל, כל ספרי הנביאים, זה נבואות ששייכות לנו היום. יש הרבה נביאים בעם ישראל, יש הרבה נבואות שלא נכתבו. מ-40 ויש לנו מה שנקרא 48 נביאים, גברים ושבעה נביאות. היום יש נביאים בישראל? היום אין נביאים בישראל. אין יותר. יש צדיקים נסתרים, אין נביאים. אוקיי? אז אומרים שבאמת, היום אנחנו רואים, וידבר שלנו של אמור, זאת חוקת התורה. מה זה זאת חוקת התורה? איזה מין דבר זה? מה זה זאת חוקת התורה? ומה היא? דבר על בן זה, ויקחו אליך פרה אדומה תמימה. הוא אומר שחוק התורה זה פרה אדומה. לפני שאנחנו מתחילים עם הפרה אדומה, אנחנו רואים שיש פה דבר אדיר. קודם כל צריך להגיד, זאת תורת הפרה אדומה. לא זאת חוקת התורה, פרה אדומה. יש פה כזה מין סיבוך במילים, לכאורה. אנחנו חושבים שבאמת, מה זה... סליחה, אני יכול להעיר פה למה אמרו ככה? בטח. כי לתורה יש כבוד יותר מאשר לפרה. בגלל זה הקדימו אותה. כן, אבל פה מבססים את הפרה שהיא החוקה של התורה. כן, אבל אתה מחוקת התורה. זה מה כתוב. זאת חוקת התורה, אשר ציווה אדוני למשה. דבר בישראל ויקחו אליך פרה אדומה תמימה, אשר אין בה מום. דהיינו, מדברים פה על פרה אדומה. כן. אבל זאת חוקת התורה. אז מסבירים החכמים, אתה צודק מבחינה כן, זה מקדימים, כי התורה יותר גדולה. אז יש מה שנקרא 3 סוגים של מצוות. יש מצוות, יש משפטים ויש חוקים, אוקיי? מצוות ומשפטים אנחנו מבינים, יש בזה היגיון. חוקים אין בהם היגיון. לדוגמה, פרה אדומה, איך אתה לוקח פרה אדומה? שוחט אותה. איפה אתה מוצא בכלל פרה אדומה? האמת יש, עד היום היו 9 פרות אדומות בעולם. עד היום. הפרה האחרונה זה עם משיח. היום, לדוגמה, שנה שעברה הטיסו מטקסס 5 פרות אדומות טהורות. בישראל? לישראל, הם בישראל עכשיו, אוקיי? עכשיו, לפני שנגיע לזה, הפרה האדומה, אתה לוקח אותה, שוחט אותה, שורף אותה, לוקח את האפר, מי שנוגע בה טמא, ומי שאתה זורק עליו את האפר, טהור. משהו לא, אפשר בכלל להבין, היום אנחנו לא מבינים את זה, לא יודעים איך מה זה טהור, טמא, אפשר היום לבדוק מה זה טהור, מה זה טמא, נכון? חוקה זה דבר שאנחנו חייבים לעשות אפילו אם לא מבינים, נכון? נעשה ונשמע. נעשה ונשמע, בדיוק. יש כמה חוקרים כאלה, לדוגמה, שעטנז.
מה זה שעטנז? זה לוקחים מה שנקרא לערב. לנין וצמר, אי אפשר לערב, זה מצמח וזה כן, נכון? או בוא נגיד כלאיים, לא לחרוש שור וחמור ביחד. דרך אגב, למה אסור לך לקחת שור וחמור ביחד? כי השור יותר חזק, אז השני מתעייף. יפה, זה גם אחד. אנחנו עכשיו מתעסקים בטומאה וטהרה, נכון? השור טהור, החמור לא טהור, נכון. השור, מה זה בחיה בהמה טהורה? מעל הגרה. יש לה, נכון, מפרסה פרסה ומעל הגרה. החמור יראה את השור מעל הגרה, יגידו מה, נותנים לו אוכל ולי לא? יהיה צער בעלי חיים, אומרת הגמרא. זה צער בעלי חיים. צער בעלי חיים. מדהים. אוקיי? אנחנו נראה תכף את האתון של בלעם. אומר הזוהר הקדוש, זה האתון שהיא האימא של החמור של אברהם אבינו לקח איתו. לעקדת יצחק. ואותו חמור הזה, הזרע שלו. אותו חמור הזה זה החמור שמשה רבנו ירד איתו למצרים. והאתון הזאת זה בלעם. האתון, כן, אז תכף נראה, זה כאילו 2448 שנים. סליחה, אבל פרה אדומה, עד כמה שאני זוכר, בודקים אותם כמו עם משקפת, מאוד מאוד. ועם שערה אחת לבנה, פסולה. כלום, נכון, אתה צודק. אין, הכל צריך להיות אדום, אדום, אדום. כן, צודק. חוקה, מה זה חוקה? חוקת, אנחנו עכשיו פרשת חוקת. חוקת זה כמה מילים. חוק תורה, נכון? יש חוקים בתורה שאתה לא מבין. אמר הרב שמואל, אתה חייב לעשות, נעשה ונשמע, אפילו אתה לא מבין. יבום, מי יודע מה זה יבום בכלל? אשתך, חס וחלילה, אתה מת, אשתך אין לך ילדים איתה, אחיך צריך להתחתן איתה. זה מין דבר זה, נכון? קצת מוזר. יש הרבה חוקים שאנחנו לא מבינים כלום. אבל כשמגיע, הוא אומר, זאת חוקת התורה, שתבין, אם אתה עושה מה שהשם אומר לך, זאת החוקה. רגע, סליחה, אם אח מתחתן עם אשת אחיו, זה לא גילוי עריות? לא, אם הוא לא נשוי, בוא נגיד חס וחלילה, אני עכשיו ואשתי ביחד התחתנו, אחרי כמה חודשים נפטרתי, אין לי ילדים איתה. אחי, חס וחלילה, אחי רווק. המצווה שלו זה להתחתן איתה, להמשיך את השם שלי. עכשיו, לא, זה לא גילוי עריות, לא. אחרי שהוא נפטר, אוקיי, זה נקרא יבום. כן. זה המצווה של יהודה ותמר, נכון? בפרשת וישב. גילוי עריות זה קשר דם, בין משפחות. אין בה קשר. פה אין קשר דם. לא, זה אם... היום גם בן אדם לא יכול ללכת עם אשת אחיו. לא. אז אז בוא נראה, אנחנו היום הולכים לפי התורה, זה לא מה שהחוקים היום, אוקיי? התורה אומרת שזה מותר, אז זה מותר. אנחנו סתם לדוגמה, אתה היום הולך לבריאות מה אלך. בוא נגיד, אתה הולך עכשיו לפי החוק הישראלי. היום החוק הישראלי זה חוק מנדטי. זה בכלל לא יהודי. כן. אין ממש מעט, אתה רואה מה קורה היום בארץ בגלל זה. חוק בריטי. לא רוצים לשנות אפילו לרגע. זה לא שזה מדינת ישמעאל, זה מדינת ישראל, נכון? זכרונו לברכה, הרב עובדיה יוסף התיר את העגונות. נכון. כי אנשים לא רוצים לתת להם. נכון. משאירים אותה תלויה מסכנה. אתה מתכוון אלה שהבעל נפטר במלחמה? כן, תנקי. שהבעל נפטר במלחמה ולא היה גט. כן, לא יודעים. לא משנה איך הוא נפטר, הוא נפטר. האישה רוצה להתחתן, מה, לא תתחתן, יש לה ילדים, צריכה עזרה. נשארה תלויה, הרב עובדיה יוסף התיר אותם. נכון, 1600 ומשהו. כל הכבוד, בגלל זה, אתה זוכר מה את הרב עובדיה יוסף היה מתירן? הוא היה מתירן, כן. זה אחד הדברים שאני לא אשכח לו. קודשים, זה בכלל מלאך היה. אז אומרים ככה, כשהוא היה בן 6, הביאו אותו לישיבה. אבא שלו היה לו חנוונית, קח עוד. אז תאכלו, יש מלא דברים פה, עוגות וזה. אז הוא היה בישיבה, הרב שלו, הוא היה כבר 6 ידע את כל התורה בעל פה. בן 11 את כל הגמר. הרב עובדיה? כן. כן. הרב עובדיה יום אחד לא הגיע לישיבה, לא מגיע לישיבה. יום, יומיים, 3. הרב בא הביתה, אומר, מה קורה? איפה יוסף? אומר, איפה עובדיה? אומר לו, אבא שלו חולה, אז הוא בחנות, משגיח. הוא אומר, מה פתאום, אני יושב בחנות ושהוא ילך לישיבה. ובאמת, הרב יושב בחנות עד שאבא שהתרבה. וואו. ותראה, הוא הבין, כי זה גאון העולם, ילדים זה ינוקה, אתה יודע מה זה ינוקה? יונק ישירות. אז הפרה אדומה למעשה, יש מה שנקרא עכשיו, אנחנו נמצאים בשנה השנייה למדבר, שבנו את המשכן, נכון? הפרה אדומה הראשונה נעשתה באלף בניסן, נכון?
למעשה, סליחה, לא באלף, בבית בניסן. באלף בניסן מתו הילדים של אהרון, נכון? נדב ואביהו, שניסו לעשות תיקון של היין עם אדם, נדב, אביהו, נוח, אדם. זה ראשי תיבות. פעם אגב, פעם קראתי ספר, לא יודע, גלגולים, דברים כאלה, אני חושב שיש לך את הספר גם. ואמרו שנדב ואביהו זה בעצם נשמה אחת. יכול להיות דבר? כן, כן, האמת, בגלל שהם לא התחתנו. כן, מי שלא מתחתן חצי נשמה. נכון? אבל באמת, נדב ואביהו הם גלגול של אדם ונוח. רצו לתקן את היין. הם נכנסו שיכורים, נכון? אבל הם מתו באלף בניסן. למחרת, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, איך אתה מתאר את המשכן? קח פרה אדומה. זו הפרה הראשונה שעשתה בעולם. עד היום היו 9 פרות, אוקיי? הפרה האדומה כתוב בתורה, שהיא למעשה אשר לא עליה עול, כמו שאמרת, אסור לדוגמה. אם עכשיו יורד גשם בחוץ, יש לך פרה אדומה. אתה רוצה עכשיו לקחת סמיכה ולחסות אותה, אוקיי? זה עליה עול, אפשר, זהו, היא טמאה. פרה אדומה שווה מיליוני דולר. זה סיפור בגמרא, איזה אחד היה לו פרה אדומה. אז באו הכהנים לקנות אותה. אז הוא אמר להם 100 דינרי זהב. בדקו. כשרה, כמו שאמרת, אין לה שום שיער לבן, שום שחור, כלום. שום מום גם, אין לה... כלום מום, הכל. כבר שמרתי עליה, כיסיתי אותה. רגע, תשמע, זה הגמרא, אתה צודק, קרוב. טוב, אמרו, אנחנו אין לנו עכשיו 100 דינר, נבוא מחר בבוקר, נביא לך 100 דינר. תשמור עליה שלא יקרה כלום, ונבוא ניקח את זה. באותו יום בא אליו חבר, ערבי, מוסלמי, שניהם. בא אליו הערבי הזה, אומר לו, בוא'נה, אתה יודע מה יש לך ביד? אתה יכול לבקש 1,000 דינר. אבל בואו נעשה אותה לא קשירה. נעמיס עליה דברים בלילה. באו בבוקר, הרבנים, הוא אומר, תשמע, אני רוצה 1,000 דינר. אמרו לו, בסדר, נלך להביא 1,000 דינר. כי צריך פרה אדומה, זה קודש קודשים, אתה תטהר כל עם ישראל איתה. את המשכן, את הכלים, כל עם ישראל. הלכו, חזרו עם 1,000 דינר, בודקים, לפני שמשלמים, הוא צריך לבדוק. הוא אומר, לא, מה לבדוק? זה אותו, מאתמול. לא, צריכים לבדוק. בודקים וזה, ראו 2 שערות שחורות פה, והעיניים שלה פוזלות. כתוב בגמרא שאם אתה מעלה על העול, אוטומטית העיניים שלה פוזלות, ו2 שערות יוצאות מאחורה. שחורות. וואו, תראה מה זה. בדקו, אמרו, מחילה, עשית משהו, שמת עליה, אנחנו לא קונים אותה. הוא התאבד. אבא שלו כעס עליו כל כך, הוא התאבד, אותו גוי. אסור לשים עליה עול, אוקיי? עכשיו, יש הלכה שאומרת שאם זה בשבת וקר לה, אתה לא עושה את זה בשבילך, לשמור עליה, להרוויח עליה, אתה עושה צער בעלי חיים. בשבילה. בשבילה, אתה מכסה אותה, זה בסדר. רק בשבת. בשביל להציל אותה. בשביל להציל אותה, כי קר לה. לא בשבילך שאתה רוצה למכור אותה שלא יהיה לה עול, אם אתה עושה בשבילך, לא טוב. בשבילה זה טוב, אוקיי? אז אומרים באמת, הפרה הראשונה הזאת היא הגיעה בבית בניסן, 2449, מה שנקרא לטהר את המשכן אחרי מות נדב ואביהו. וכמובן, החלק השני, יש פה אנחנו רואים גם את המוות של מרים ואהרון. בסוף הפרשה, מרים ואהרון מתו בשנה האחרונה, במדבר, נכון? שניהם מתו. אז הם מתו באותה שנה? גם משה, שלושתם. האמת היא, אהרון ומרים, פה הנה כתוב לנו שבאמת אהרון ומרים, מרים נפטרה ראשונה, ואחר כך נפטר אהרון. ואהרון למעשה נפטר באלף באב, אוקיי? וכל העניינים של משה גם כן ימות באותה שנה בזין באדר, לפני כניסתו. שלושתם מתו בשנה האחרונה, אוקיי? למה? לשון הרע, נכון? מרים דיברה עם אהרון על משה. 3 נענשים. כמובן שהיה עוד חטאים. אז כולם הפסידו, נכון? אז זאת אומרת, לפי מה שאתה כרגע הסברת לנו, מרים היא הייתה חיה יותר מכולם. מרים הייתה בכורה. כן, אז היא חיה יותר מהאהרון, הם מתו באותו זמן. מרים הייתה נביאה בת 3. וואו. כן. אחר כך נולד אהרון, אחר כך כשהיא הייתה בת 6, נולד משה. אוקיי? היא הצילה. כשמשה נפטר, הוא לא נפטר אף פעם. זהו. כאילו התורה אומרת שאלוהים אמר לו בוא תאסף אל אבותיך, אבל הוא הלך. אבל כתוב וימת משה. אז יש אפשרות שאולי רק לא אומרים לנו והוא לא... לא, מה שכתוב בתורה, מה שכתוב זה כתוב.
מה שכתוב זה כתוב, אין כזה... מה שאני יכול... התכוונתי ככה, זה לא עושה, אתה יודע, פילוסופיה של מישהו. שלום עליכם. יאללה, nice haircut. מוטי, הידון. You see, that was my sign in צנחנים, It's Golani, it's the tree of life. משה רבנו, הוא עלה להר, הוא חווה את הקבר שלו, נכון? מי זה? משה רבנו חווה את הקבר שלו, נכון? לא, האמת, הקדוש ברוך הוא, שני דברים הקדוש ברוך הוא עשה בעצמו. קבר את משה. הוא קודם כל עם אדם, ויעש להם כותונת עור. הוא תפר להם מה שנקרא עור. לאדם, כן. ולמשה, ויקבור אותו בגיא. כן, אז הוא קבר אותו. כן. אז מי חווה את הקבר? הקדוש משה. ברוך הוא, לא. הקדוש ברוך הוא גם חווה. הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברא אותך. אני יודע שהוא קבר אותו, זה אני יודע 100%. כן, אבל משה לא קרא את קברו. גם אהרון לא, לקחו אותו להור ההר. דרך אגב, הור ההר, אהרון מת באלף באב, נכון? הור ההר זה בדיוק באותו חודש, תיבת נוח חנתה על הקבר של אהרון, הור ההר. רגע, אבל היא לא חרטה, בטורקיה? הררת זה הור ההר? זה הור ההר. באמת? כן. אז רגע, אז הוא... קבור בטורקיה, אבל זה חלק מישראל. כן. לחיים, please, there's ice, everything. By the way, today we have a new arak. So my friend says, חבל על הזמן. You have to try, okay? So תפתח את זה. זה לא הפסגה של ההר? הור ההר, זה שני הערים. הררת, אוקיי? משה לקח איתו את אליעזר ואת אהרון לקבור את אהרון. הפשיטו את בגדיו של אהרון, הלבישו את אליעזר, נכון? ואהרון הלך בנשיקה, ככה מרים גם כן ניתת נשיקה. We're talking about the red heifer and the passing of Miriam and Aaron, right? This is in the parasha. The red heifer, to date, we had 9 of them. The last one will be for Mashiach, when he comes. There is now in Israel 5 holy parot adumot that kosher, okay? זאת אומרת, יש 5 וצריכים עוד 4. צריך אחד. אבל אתה אומר התשיעי. לא, היו כבר 9 שהוקרבו. כבר היו. מבית המקדש, there were 9 sacrificed and burnt and everything, and used their ashes from the second year in the desert, which is when Nadav and Avihu passed, נכון? אמרנו שנפטרו בבית בסיוון, until the second בית המקדש. Okay? Here I'll tell you who did them, okay? Well, in a minute. So it says that, you know, why do we have para aduma? Why do we have red heifer? What's Aaron sin with? Chet ha'egel, right? Aaron made the golden calf. So now the Gemara says, תבוא האמא ותכפר על העגל. The mother, the para aduma, is a female, נכון? And she does the tikkun for the son, the egel, right? That's why he didn't give it to Aaron, he gave it to Elazar HaKohen. He said, ונתתם אותה אל אלעזר והוציא אותה מחוץ למחנה ושחט אותה לפניו. So you know, Zot, when we say Zot, right, where we go, Zot התורה שעשה משה, נכון? Zot בגימטריה is 408, 408. Zot התורה. It says, אדון יוסי, we want הצלחה in something, אדון שמש, אמיר, אדון. Right, if you want success, it's Zot התורה. Zot 408. There's 3 things you have to do. Tzom, kol, mamon. You heard of those 3? Tzom, you have to fast. Kol, you have to pray. Mamon, you have to give tzedakah. Each one of them is 136. Tzom, kol, mamon. נכון? 136 כל אחד, כפול 3, 408. זאת התורה. נכון? עכשיו, זקן נותנים, שנגיד שמים בקופת בית הכנסת דולר. חשוב. הרב עובדיה יוסף, זכרונו לברכה, אני זוכר, הוא תרגם את זה יפה מאוד, לפני בערך 15 שנה, אמר שמחצית השקל, הוא תרגם את זה ל-68 סנט. אני לא יודע איך הוא הגיע לזה. כן, מה שהוא אומר הוא צודק. היום מחצית השקל. נותנים דולר, זה נחשב כמו מחצית השקל. כן, אבל בוא נראה, אתה רוצה he says you want to give $1 tzedakah. You know, it's considered like half shekel in the old days. Yeah. But I want you to know, even the Gemara says, נכון, what's a tzedakah? Right? There's a rabbi and his wife. They always to give tzedakah. They come to this very poor family before Shabbat. They put food and they run away. Okay? Every Shabbat. This poor family, they don't know who to thank. What is it? We have nothing. They give us all.
So one day they decided to wait to see who's doing it. They didn't go to, the husband stayed behind, the wife, they go. And all of a sudden, the rabbi and his wife putting the food, and they hear noise. And they went into where? The frena. In the old days, there used to be tabun, the el fornayo. The cooking. People used to have like an outdoor, you cook everything. The wife and this Tana went into the fire there. And the husband says, I'm burning. So the wife says, put your feet on my feet. And she's standing in the fire, nothing happened to her. The Tana says, how come your feet's not burning? She said, you give them tzedakah that needs work. I give them tzedakah that is ready. I make them the food. They don't have to do anything, just eat. You give them potatoes, give them this, they have to clean, they have to cook. When it comes to tzedakah, Be'ezat Hashem, always find people that really need. Need. You know what's need? People that need. There's many avrachim all over America and Israel that have nothing. They get, to be avrech. What's avrech? Who's the first avrech in the world? מי היה האברech הראשון בעולם? אברהם אבינו, לא? Who was the first avrech in the Torah? האדם הראשון. No. Yosef. Who gave me the name? What is avrech? Avrech means a college student. Wait, how is avrech? Paro called him avrech. He was blessed with everything. Whenever Yosef did, נכון, מבורך ביתו של פוטיפר, מבורך ביתו של... כן. נכון? Paro called him avrech. Right? He was blessed. Why? Because he always studied Torah and never ever fell for the wife of Potiphar. זוליכה, her name. זוליכה? זוליכה יפהפייה, אחת מהכי יפות בעולם של הגויים. She was one of the most prettiest women on earth from the goyim. And she tried every day for a year. He was 17. בן 17, כל יום משדלת אותו. העירום, בא, בלי מחליפה בגדים, get naked. מגרה אותה ולא מכיר. Nothing. 17 years old will fall anywhere in the world. נכון? You ain't lying. Yosef, nothing. That's why Yosef had tzaddik. He was the only one called tzaddik in the Torah. Right? For the longest time. Noach was tzaddik in his... on his time. Only in his time compared to the horrific. הבדל, סליחה, צדקה, יש הבדל בין צדקה לתרומה, נכון? כן, עזוב. צדקה, הקדוש ברוך הוא ציווה חצי השקל, אמר העשיר לא ירבה, והעני לא יפריד. זה לא צדקה, זה תרומה לבית המקדש, זה אחרת. אז מה זה ההבדל? So, I'll explain. He says, what's the difference? Hashem says in the Torah, give half a shekel. Is it tzedakah? No. This is to support the Mishkan. Everybody has to. If you're rich or poor, it doesn't matter. Everybody give half a shekel. נכון? That's the first one. מחצית השקל, זה שכל, everybody has stock in the Mishkan. Equal share. נכון? It's called crowdfunding. איך קוראים לזה באנגלית, בעברית? Crowdfunding, when you raise money by the crowd, right? I GoFundMe. This is really the first GoFundMe. But tzedakah is you give outside of that. נכון, בוא נגיד יש לך שכן עני, תן לו $1, מה יעשים עם זה? היום קפה אפשר לקנות $1, you cannot even buy coffee in $1, right? נכון, 1 second. It's good to give every day even 3 pennies, right? It says you have to do, when he said, ויברך דוד את השם, and you put 3 מטבעות, you have to put 3, you put 2 and then 1, נכון? But when it comes to tzedakah, you need to give people enough to survive. Right? Don't worry, whatever you give, Hashem says you can test me. There's 2 things. יש שני דברים שהקדוש ברוך הוא אף פעם אמר, אתה לא יכול לבחון אותי. נעשה ונשמע. You have to do what I tell you. You have to do the mitzvot, you have to do the חוקות, you have to do the משפטים. But when it comes to tzedakah and Shabbat, Hashem said, test me. Whatever you give, I'll give you tenfold. Whatever you spend on Shabbat, I'll pay for it. Guaranteed. עשר שתתעשר. You know what's עשר? 10. מעשר. 10. נכון? מה זה 10 באנגלית? 10, right? Yeah. Why they call it 10? When you give to somebody 5, yours, and you give somebody 5, 10. It's 10 fingers, right? You give, you get 10. You give מעשר, and you get from Hashem tenfolds. Guaranteed. The tzedakah that you do every day in the shul, beautiful. That זה helps. כמו, כן לבית מקדש, יש לנו את בית הכנסת. But the real tzedakah to help, you find somebody that, you know, אז whatever it לשול is. זה תרומה, ולעני שצריך זה זה צדקה. צדקה. כתוב צדקה תציל ממוות. צדקה can save you from death. You want a poor person come to you, if you're righteous, Hashem sends good people. If you're not, Hashem sends crooks.
כן. כן, because you don't do צדקה, I say, okay, I'll take it from you anyway to bad things. באמת. יש לי שאלה. כן, סליחה. למשל יש לך קרוב משפחה. כן. ואתה רואה שקשה לו. זה לא נעים, מה תגיד לו, קח כסף, הוא יתבייש. איך אתה עושה שהוא לא יתבייש? אז יפה, אתה הולך לרב של הקהילה, תגיד לו שייתן לו. בעקיפין, שלא יבייש אותו, אתה מבין? כי זה בעיה, לפעמים קרוב משפחה. למשל, דוגמה, יש לי בארץ בני דודים, זה באמת אין להם. נכון, נכון. ואני אומר לך שלי, אני צריך לעזור, אבל איך? הוא יעלב, זה בן דוד, גדלנו That's a ביחד. very good תביא לו מתנה, אף אחד לא. גדלנו ביחד, וזה פתאום, זה מעליב קצת. You know, לא, הם they תביא ask a מתנה very good ל... question. Even the Gemara speaks about it. בן אדם רואה They שלו. said, you know, I want to give tzedakah, but I don't want to hurt the person. Right? Let's say you have a family member, you know he needs help, but you want to give him the, like, no, you're embarrassing me, נכון? So the best way is to go to the rabbi, and the rabbi will give them, but they don't know who it came from. נכון? אבל אתה יודע שתקנת אותי בהרבה דברים היום. כולנו מתקנים כל הזמן, זה בסדר. אני יודע דברים, אבל לפעמים אני טועה, יודע אותם בטעויות, אבל היום תקנת אותי. אז אומרים, מי שנותן צדקה, if you give צדקה, what צדקה? צדק השם. You justifying God. Like, I believe you, Hashem. I know. I give tzedakah because you told me. Even I don't have, even a poor, let's say a poor person goes collect tzedakah, he has to give tzedakah. 10%. A poor person has nothing to eat. Collect $20, he has to give $2 to another poor person. So if you see someone in the street either begging, no, that's not tzedakah? No, that's not good tzedakah. First, it's not Jewish. You have to give Jews first. As I said, the halacha. First your home, then your family, then outside. Whatever, you know, there's poor people in San Diego, we have 2,700 poor people, Jews. That we know. We give them, we help them, you know. But we know that they're poor. So what, you're going to give a guy on the street that do drugs and whatever? No. אבל גם פה בטוח בחב"ד, בטוח פה בחב"ד יש הרבה אנשים... I know here in Chabad we have 7 families that we help, we know. אני יודע, צריכים לעזור להם, כן, לעזור, you have to help. You know, Hashem gives you to give. נכון? צדקה תציל ממוות. When a person comes to you and asks for tzedakah, Jewish, especially for religious, he actually saves you from death. He saves you from something. Where do you find these people? I mean, you can go to Chabad. Listen, if you go to Los Where are you Angeles, gonna find I teach in a kollel in Los Angeles. Every day there's 20, 30 people come ask for money. Every day. אני לא יודע, ראית... Jewish, religious. Where in Los Angeles? You know, all Pico, every shul. Pico? Yeah. There's 180 shuls in Pico. So even if you don't know the guy, maybe he's just making it up, it doesn't matter. So here's the thing. You know, the rabbi of the place, they usually the one who, like we had a guy that came. They have to do. Bediuk. They have a guy like we have, you know, the Israel before, let's say somebody comes to collect money for their son. Okay, we happened to us this week. I have a son that needs special, is a special kid, needs a lot of help. there's אחד מסכן, יש לו 4 ילדים והבן הקטן, אין לו, הוא לא מתפקד. נכון? אוטיסטי וזה. So they come to raise money because it costs them a lot of money every month to, you know, special needs. So they send me like Shmuel said. אמרת ספיישל ניד, אני חייב לשאול אותך שאלה. כן. הנכדה שלי, הבת של יוני, כן, כן. הם גושים, אבל החנה הזאת היא דתייה, נהייתה דתייה, לא יומן, אבל לא משנה. היא עושה צדקה שהיא עושה, לא תאמין. פעם ביום שבוע הולכת לאלה שיש להם ספיישל ניד, לשמוע על הילדים שהם שעתיים שיכולו לבלות. לא יומן, תראה ילדה קטנה, עוד לא 14 אפילו. אני הייתי בדירקטוריון של סטנד ווידס, גם סטנד ווידס, בסליחה, של Friendship Circle. שמעת על ה-Friendship Circle? אני שמעתי, כן. שמעת על זה? לא. יכול להיות... Friendship Circle זה איגוד, זה עמותה בכל העולם, שבכל עיר יש בו נגיד איזה 100 משפחות עם special needs, יש לך קצת ערק. קצת גם אתה. זה ערק חדש, כן. סליחה, שהכל? שהכל. שמוליק, אפשר להגיד לך תתחדש? בקבוק ערק חדש אתה מקבל, מה? כן, אבל חדש. תתחדש. This organization, okay, this organization, it goes to families with special kids, special needs, and help them. Friendship Circle. Okay, the rabbi that started it had a daughter that was special.
So he started like this. Yeah, beautiful. And now it's all אני over. רוצה להגיד משהו, כן. אסור לי להגיד רע על אף אחד. אף אחד. אז אני לא אזכיר את השם, יש לי חבר שאני מכיר הרבה שנים, אל תגיד גם את זה. לא, אבל הוא מקבל עזרה ויש לו, זאת אומרת אבל הוא נהנה מזה שהוא מקבל, אז מה, אחד כזה מקבל כזה, הוא מקלקל לאחרים? זה מה שנקרא שכר בעולם הזה ואין לו עולם הבא. לא, לא מאחל לו. אמרתי לו, מה, אתה מקלקל לאחרים? לא, אמרתי כן. לו, יפה, אתה מקלקל לאחרים, כי עכשיו אחד כמוני רוצה לעזור, רואה שזה לא, זה בלוף, אז אני כבר I יחשוב. tried last time, it was really good. אני אעשה עוד סיפור אחד על צדקה שתבין מה זה. I'm going to do one more story then we'll continue. There's קרח if you want. זהו, בשבילך, אתה רוצה כן? כן, כן, בבקשה, רק אחד. Okay. So one, you know, in Israel, when somebody come to collect money in the US, especially rabbis that never left Israel, they give him a driver. נכון? יש נהגים Yeah. שלוקחים אותך לכל זה. You know, there's drivers that knows all the rich people, and they take you. It used to be, they get 10% commission. It used to be 10% זה commission. נהיה ביזנס. Listen to this. It used to be 10%. Went up to 20, 30, now it's 50. וואו. Listen, זה חוצפה. So ממש. one guy says, what do I need to do? I'll just do it myself. Let me dress up like a rabbi. And I don't need the rabbi. I know the rich people. I'll go. And I tell them my daughter needs a surgery. She cannot hear. Okay? This guy, crook, collected a lot of money in New York. It's a true story. אסף הרבה כסף, העמיד פנים שהוא רב, במקום לקחת את הרבנים, היה גונב את הכסף, הולך לזכות, הבת שלי לא שמעה, צריכה ניתוח $100,000. She needs a surgery, $100,000, please, everybody gives. 3 years later, he got married, had a daughter, she cannot hear. וואו. Unbelievable. He did tshuva. He asked Hashem forgiveness, he went and returned all the money, Oh my God. and Hashem sent him a doctor to heal her right away. אסור לעשות דברים כאלה. Hashem has, you know, מידה כנגד מידה. סיפור קטן, אתה יודע מה קרה? לדוד שלי, I'm going to say it in English, so I'm going to לחיים. לחיים, לחיים. לחיים. לחיים, שהכל יהיה ברור. אמן. תוך אתה אדוננו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. אומרים, עשית טובה, חוזרת אליך, עשית רעה, גם חוזרת אליך. My uncle, Yeah. he goes every first of the month to the bank to take the money from ביטוח לאומי. גם בשבילו Social וגם security בשביל אמא שלו. שלו. גם בשבילו וגם אמא שלו שבבית אבות. זאת אומרת, הוא מקבל 2 משכורות בראשון לחודש. יום אחד הוא יוצא מהבנק, אתה יודע, הוא בן אדם דתי עם כיפה, ותמיד יש לו סידורים בכיסים, רואים שהוא דתי, באו אליו 2 אנשים, 2 people came to him, young people, say, look, we have קופת צדקה, but it's a lot of money, we don't want to give it to someone, but you look like a kosher guy, like אדם קדוש וזה, אנחנו רוצים לתת לך, אתה תיתן את זה למי שאתה חושב, בכנסת, משהו, אמר להם, בסדר, איפה זה? אמרו לו, זה כבד, בוא אצלנו בבית, come to our house. They go to the house, and on the stairs, you know, one of them bang into him, like, oh, what happened? Whoop! He goes, and then they say, you know what, it's okay, we will take it. So he didn't take it, but he goes out, his wallet with all the money for 2 people is stolen. And this true story, there's no punchline. הוא נהיה חולה, בבית חולים שבועיים. So I'm going to tell you, just we'll finish that because we want to continue with Paraduma. When it comes to tzedakah, if you give the right tzedakah, you can save a lot of problems. If you don't give tzedakah, Hashem will take it from you in different ways. Your car engine is gone, this is gone, you have to repair this, נכון? אבל מה, אם זה מישהו לא יהודי, ואתה רואה אותו מסכן, אין לו לאכול, אתה קונה לו המבורגר. המצווה לתת קודם ליהודים. אחרי שנתת ליהודים, תן לו. But I understand. It's called, this is what we call Kiddush Hashem, okay? It's called Tikkun Olam. You know, Tikkun Olam, it's in the Masechet Gittin. Speaks a lot. Gittin is right now, this Masechet that we learn is Gittin. Gittin from the word get, divorce and stuff. And it speaks about Tikkun Olam. מה זה תיקון עולם? We, the Jews, showing the world how we fix the world. אור לגויים. נכון? There was a rabbi in New York. He bought he wanted, you know, after the COVID, he opened a home office because everybody stayed at home. So he went and he looked for a table, a desk. He saw online this lady selling a desk. He went to buy it, so he bought it. Brought it home. He started fixing his office. He had to move a piece, cut a little bit. He cut. He found $90,000 cash. $90,000.
Because the lady said, I'm sorry, you sold me the thing, but it's your money. Now, technically, halachically, he doesn't have to return the money. זה שלו, כי הוא קיבל הוא לא את זה. צריך, כתוב, אם הקדוש ברוך הוא שולח לך כסף מגוי, אתה לא צריך להחזיר. זה הלכה. אבל יש קידוש השם. ואם קונטרקטור עובד בבית, מצא, אתה יודע, האונר הלך, עכשיו האונר החדש נכנס. זה שייך לאונר החדש. זה שייך אלא אם כן, הבן אדם אומר, איבדתי כסף, לא יודע איפה הוא נמצא. כן, זה שייך אבל לאונר החדש. רק במקרה שהבן אדם כבר ויתר על זה. אם הוא לא ויתר, עדיין הוא אומר איפה זה, צריך להחזיר לו. לא, אבל האונר החדש, זה שייך, הכסף היה שייך לאונר הישן. צריך להחזיר לאונר הישן. הישן. אבל אם האונר הישן מת, והוא גוי, אתה יכול לקבל את זה. הבנתי. אוקיי? It's a good question. He said, let's say you buy a house, the old owner left cash in it, but he forgot where he put it. The new owner start construction, find the cash. You have to give it back. $60,000 הוא קיבל... תראה, אני אגיד לך את האמת, אני יודע, חוק... on his hand. He took it out, so there something, took the bag full of money. אולי זה כסף של So מאפיונר. when you buy the house, don't you buy the house and everything in it? The toilets, the So there's curtains, and many laws, even... yeah, but like this lady, she forgot where she put the money. Old lady, $90,000, $90,000. The guy is a religious rabbi. I say, yeah, I can keep it, but this Kiddush Hashem, sanctifying of Hashem, when you do something like that, the whole world here, you know, they got him on Steve Harvey show. You know Steve Harvey? Yeah. They got him on the Steve Harvey show. Millions of people watch this. Oh, really? This Kiddush Hashem. וואו. סליחה שאני ממשיך. This guy lost a lot of money. Yeah. Like 60, he like took 60,000. You lose tenfold. He lost Yeah, more than נכון. 600,000 on a deal. Tenfold, you see? Yeah. tenfold. Yeah. מידה אבל- you know, מה זה, אמרת מידה כנגד מידה, נכון? זה מקם בעברית. לא, זה שם, כן. אבל אתה עושה טוב ויחזרו לך טוב, אז תראה. קוראים לזה קרמה. שמעת על קרמה? כן. מה זה גורל, קרמה? גורל. קרמה זה לא מילה באנגלית, זה עברית, מקרה, מהשם קרמה. הכל מהשם, אין כזה, אוקיי? Alright, let's continue. פרה אדומה, you know, it says פרה אדומה שאין בה מום. מום is blemish. The para has to be 100% perfect. שום נכון? גם כמו אין בה, שאמרת, שום אדון גם. שמש, שום גם, שום אפילו שערה אחת. has to be perfect. It has to be, there's a מחלוקת, 1 year or 2 years. בסוף, השם says, רבי אלעזר, Ben Hurkenus is right, 1 year. You guys are all mistaken. You mean 1 year old? כי צריכה להיות בת שנה. כל הרבנים אומרים בת שנתיים, התווכחו איתו בגמרא, אבל לפי רבים, להטות. אז עד עכשיו בחמש פרות שהגיעו לארץ, השנים עברות. יפה, שנה שעברה, הם עכשיו הביאו אותם תינוקות. הבנתי. הביאו אותם קטנות מאוד, נולדו כולם אדומות. כן. ועכשיו הם בני שנה כמעט. אז זאת אומרת... יש להם עוד שנה. כן, עכשיו, רק אם משיח מגיע, אם משיח מגיע, משתמשים. אבל אם זה... אחרי זה כבר לא קשור. Okay, has to be a 2-year-old and it has to be all right. You know, mum in Gematria is Elohim, 86. Has to be perfect. You know, even a Kohen that come to be Kohen Gadol or even Kohen Zutar has to be perfect, looking, no blemishes, nothing. Lama, you come to see the house of Hashem, everything has to be perfect. נכון? And he says, פרה אדומה... אבל במשכן, לא היום. כן, לא היום. שיש בית המקדש, משכן, בדיוק ככה. אומרים פרה אדומה, in numerical code, in Gematria 341, 341. You know, שלמה המלך, King Solomon, חכם מכל אדם, נכון? He knew everything, except פרה אדומה. Only משה נו פרה אדומה. כתוב, הוא כתב, והיא רחוקה ממני. In the book of Mishle, he says, והיא רחוקה ממני, והיא רחוקה פרה אדומה, 341. He never understood, what is the para aduma? How do you do? Why do you do? You take ashes from a dead cow, you sprinkle on Amir is kosher, but I'm not kosher. I'm a tameh. איך אפשר להבין את זה? And of course, he said in קהלת, סליחה, קהלת זין, אמרתי, יחכמה והיא רחוקה ממני. King Solomon was smartest of all men. What's para aduma? Aduma is really Adam and Hashem, right? Aduma. When הקדוש ברוך הוא created אדם, נכון? הקדוש ברוך הוא וייצר את האדם. זה שתי יודים, וייצר, יצר הרע, יצר הטוב. When he created Adam, it says to וייצר. You know what's the difference between וייצר, ונברא,
What's the difference between creating something out of nothing or creating something out of something? נכון, if I want to make a table, I go get a tree and I have wood, נכון, אתה רוצה לעשות שולחן. אחד זה ניסי ואחד זה טבע, דרך הטבע. בדיוק, אחד בטבע, one in nature, one above nature. The Jewish people are above nature. We're above nature. Nothing is considered nature with the Jewish people. אי אפשר בכלל לרגע לחשוב שאתם... So it says something amazing. He says, so when we have פרה אדומה תמימה, it's like תורת השם. תורת השם, תמימה, משיבת נפש, נכון? שלמה, צריך להיות תמימה אינה שלמה. You know, in the Haggadah of Pesach we have 4 sons, נכון? אחד תם. One of them is Tam. Tam is the best son. He's very humble, modest, Hashem will be fine, אני תמים. And it's the best way to be תמים. תמים, תהיה עם הקדוש ברוך הוא. You have to be... מושלם. מושלם, not מושלם. You have to... מושלם with your faith. מושלם באמונה. You have to be perfect with your faith with Hashem. You know, I always said, and this is one of the rabbi taught me, when you see a son or daughter that's autistic, this is how you should live. They don't care about anything. נכון? So happy all the time, they laugh, they don't care. Hashem, אבא שלי טוב. You know, when somebody special needs, you know, when it comes to autistic kids, they're really angels teach you how to live. Right? A kid like that, I've been there a lot, 100 of them. You look at them, they're so happy, they have no worries, nothing. I have one. I'm not my נכון? kid. I have one that's been working with Nothing. me. This is, that's how you should be. You should Always live happy. like this. תמים תהיה עם השם, לא לדאוג. You don't have פרנסה, השם take the פרנסה because you're supposed to die. Some people אומרים שאחד כזה, כאילו הגוף שלו פגום, זה בגלל שהנשמה לא פגומה. כן, לא, אז... There was an autistic kid in Israel. You can see the video on YouTube. He was so paralyzed, but he can type what he thinks. He cannot speak. It's but like he can this type. genius guy, איך קוראים לו? הוקינס. It's not so genius. Hopkins. You know, he cursed הוא Hashem. מדען גדול. He cursed Hashem and he became paralyzed. באמת? Yeah, of course. Originally he was not paralyzed. He said there is no God. That year Hashem put him in a wheelchair. Wow. אבל So אחר you כך see, לפני Gan Eden, שימות, there's 300 steps. Yalla, good luck. אבל לפני שימות, הוא אמר לי, לא אמרתי אין אלוהים, רק אמרתי אין הוכחה. לא, אמר אין אלוהים. לא, אבל הוא בסוף, אמר, הוא רצה לעשות לפני תשובה. שימות, הוא אמר, אני לא אמרתי אין אלוהים, אמרתי אין אבל הוכחה. זה לא נכון, הוא אמר אין הוא אלוהים. אמר ככה, אני לא יודע, אני אולי רוצה להתנצל, מה אני אגיד לפני שהוא לך? רוצה לא למות, לכל כן, דבר יש בדיוק. הוכחה. כן, He יכול להיות says- שיתנצל. So this guy wrote, I want you to know I'm like this because Lashon Hara in my past life. Wow. You understand? So he can talk. That's He his cannot punishment. talk, it's punishment. Not that he can't even walk, he's on a wheelchair. אין, רק הפה שלו, הראש שלו עובד. כן. אומרים לשון הרע, I went to a shiur this week, Rabbi Israel Aberger. You know Rabbi Yoram Aberger, זיכרונו לברכה, his son. He came to for 24 hours to LA just to give a shiur. Wow. Because there's a big community in the valley. איך עוברת הזכות מאבא לבין יפה, כל you have to הקדושה study. הזאת? כי הילד גודל בבית. צריך ללמוד. שלומדים. You know, if you're a king, your son automatically a king. נכון? But if you're a rabbi, your son is not a rabbi. He has to study. Moshe, his kids were not Moshe. They were not rabbis. נכון? כמו העורך הילדים דין, של הבן משה. שלו לא... נכון? כן, העורך דין, הבן שלו גם צריך ללמוד בשביל את העורך, זה לא יקבל את גם העורך. אהרון. עכשיו אומרים שלוקחים פרה אדומה. You know, צריך לקחת אותו. He said you have to take the red heifer. And you have to take it with the Etz Erez. You know, Erez is what we call the biggest, strongest tree. נכון? Tallest. Imagine like the acacia wood, you know? Big, strong. עץ ארז, אתה מתכוון, העץ ארז? ארז. כן, שגודל בלבנון. גודל בלבנון. שבנו ממנו את בית המקדש, כל Redwoods, העצים. forest, that's Erez. It's like, you know, it's 400 feet tall, strong, lived for 1,000 years. It says, and then you have to take Ezov. Ezov is the lowest plant. זה לא שיבה או משהו? לא, זה זעתר. זעתר. כן, Ezov. And then שני, תולעת שני. שני is red. כן, נכון? חוט השני. נכון? כן. You mix them all together. You take a cow, you take the tallest tree, take the lowest plant, and you take a worm. He says, really, this is your life. If you think you're all that, Hashem will make you like the smallest bush in the world, right? Not the Erez.
And at the end, worms will eat you. תולעת. Who eats you at the end? Worms, right? Your body goes back to Adama. And you could be, whatever you could be. Right? We see in Israel now all the people that lied and everything. They were like heads of this, head of that, Ramatkali, prime minister. Now they find all of them liars. Yeah. And you know now this El Sheikh, according to the Arab, the Sheikh, Al-Sheikh. right? He was the head of the police. He's about now to give everything away. You know, he's the one. He made a mistake with his talking, it's Hashem, and he said that he made up accusations against Netanyahu. זה לא He הוא. didn't mean to do it, כתוב. but he said it somehow. כתוב, לב שרים ומלכים ביד השם. בטח, ושם בלבל אותו. אבל הוא אמר את זה לא זה השם, it's all השם. הוא לא אמר It shows בכוונה, הוא the truth. התבלבל. כן. רגע, סליחה, רוני אלשיך, אם אני לא טועה, נתניהו מינה אותו. זה לא חשוב. טוב, זה לא מבין. נתניהו בחר אותו. אתה יודע, גם גרמניה מינתה את היטלר, לא, לא משהו בחור טוב. אני מתכוון שנתניהו, כמו אתה בוחר אותי להיות שלך ואני הולך נגדך. נכון. זה השאלה. כשאדם ממנה מישהו, זה כמו אחד מתחתן עם אישה ויוצאת נגדו, הוא לא יודע. תראה, בגמרא כתוב, כל מי שתעזור לו, ישנא אותך בסוף. וואו. Gemara says, if you help a person, at the end he will hate you. Because he אבל owes you. Yeah, it's something like that. How many times you help people, now all of a sudden... אני נכון? מכרתי ביזנס, כי כל פעם הייתי עוזר להם וחוטף סטירה. נכון? גנבו לו מכונית, קניתי לו מכונית, יפה. אני רואה שבוע אחרי שהוא גונב לי פלט של עצים, של איזה $2,000. נכון. זה It's the באמת Gemara נכון. says- It says that when you help people, they will appreciate the beginning, but then they will hate you. Because they owe you, נכון? כן, הוא ממש... כן, ועזרתי לו הכי הרבה. Believe me, it happens to me too unbelievable times. אבל שם אומר... אבל למה זה ככה? תסביר לי. יפה. When you help somebody, let's say I give you a loan, okay, you cannot pay it, so you don't want to talk to me. לא, אבל I same can, thing. but I don't want to pay. Yeah, Okay. yeah. Let's say Same thing. same thing. Whatever. Let's say somebody says I don't have a car. Can you help me get a car? You say okay, I'll get you a car. בא, מה אתה קונה לו? עשתה לו טובה של העולם. עכשיו יכול לך עבודה, לקחת ילדים לבית ספר, לקנות לאשתו דברים בזה, אוטו, תאר לך, אנחנו היום... נתת לו רגליים. רגליים, אני פה בשביל ללכת לחנות עכשיו, זה שעה הליכה. פעם זה היה 100 קילומטר, נכון? כן, היה ברגע שקנית לו אוטו, הוא עכשיו מתחיל לחשוב עליך נגטיבית. אבל זה דבר נורמלי, זה דבר נורמלי. כן. לא, גם קנאה יש לו, ואם לא בדיוק, היה... יש בזה הרבה, זה לשון הרע, זה קנאה, זה צער, זה כאב לב, זה אתה אומר, מה, אז פתאום לא הולך לך, אתה לא יכול להחזיר לו. אתה יודע, בא אונר חדש, מרביץ להם, לא פיזית, אבל... קורא. treat them not good, go out, get out of here. They want to kiss his feet. Yeah. זה unbelievable. כי הפחד גורם לכבוד. תראה, כתוב בגמרא, בתורה אפילו, נכון? אחד מהכללות שחווה קיבלה, שכתוב, והוא ימשול בך. כן, נכון. נכון? כתוב, אדם ימשול בך. לאישך תשוקתך. אפילו שיהיה רע, והוא ימשול בך. ולאישך תשוקתך והוא ימשול בך. נכון? טבע העולם. נכון? למה אנשים אוהבות גברים רעים? אלוהים ישמור, תחשוב, אישה נכון, עושה... יש הרבה. זה בדיוק, זה הכללה של חווה. זה הכללה של חווה. אתה יודע שבא כי הקדוש ברוך הוא נתן להם גן עדן, והיא הסיתה את אדם לחתום. בגלל זה היא אוהבת הרע. היא הלכה פעם עם מישהו הרע, אמרה לא לי. הלכה עם אדם, הלכה עם הייתי הנחש. פעם בילד, בגיל, כן. לא יודע, 20, והייתה לי חברה בת 17, אמרה לי פעם מדי פעם איזה סתירה לא יזיק. היא אמרה לי, ממש היא... אל תרים יד, אל תקשיב לה. לא, כמובן שלא, כמובן. אבל אחר כך, אבל ברגע תראה. שאני עזבתי אותה, היא בוא אני יצאה אסביר לך עוד מהעבריין משהו. הכי גדול, לא רוצה להגיד שם, הוא ידוע. העבריין הכי גדול בארץ. אז הוא ניצלת, היה. ניצלת. יצא איתו. בוא אני אסביר לך עוד משהו. כתוב בספרי המוסר, אם בן אדם הוא נחמד מדי, האישה מפחדת. הוא לא ילחם. מה עושה? אם הוא נחמד מדי, כן. אישה לא בטחת בו. אישה לא בטח. הוא רוצה מישהו חזק שיעמוד להילחם. כן, אז היא נכון? יודעת, הכל גלוי. הכל צריך, תהיה רע, תהיה קשוח, אבל כבדהו וחשדהו. כן. יש מה שנקרא ימין מקרבת ושמאל דוחה. שמעת על זה? זה ממש ימין ככה. מקרבת ושמאל דוחה. תמיד שיהיה בלנס. אל תהיה טוב מדי ואל תהיה רע מדי. תהיה באמצע, בינוני. שמעת על מילה ציבור? מה זה ציבור? ציבור. צדיק, בינוני ורשע. זהו, שאמרת משהו יפה, תהיה ככה חזק וזה. אומרים, אם תהיה
חזק כמו ברזל, יציקה תשבר. נכון. אבל אם תהיה רך, יכופפו אותך. בספרי המוסר אומרים... תהיה בינוני, תהיה באמצע. בינוני, הכי טוב. בספרי המוסר אומרים, מי שאבא קשוח, הוא הרס את המשפחה, בטוח. בטוח הלכה המשפחה. הילדים יפחדו, האישה תפחד, יעשו טעויות, אסור. זה לא נחמד, אבל צריך גם להגיד, יש מקום שצריך לעמוד ויש מקום שצריך לשבת, נכון? בגלל זה הוא מצליח... באמצע, תמיד באמצע. אז בואו נמשיך הלאה. צריך אז לדעת אמרנו לחנך. שפרה אדומה, כמו שאמרנו, זה דבר שצריך להביא אותה, מה שנקרא, שנצטוותה כבר, אומרים שלמעשה זה אחד מהחוקים שאתה לא מבין. כמו שילוח הקן, נכון? מה זה שילוח הקן? אתה רואה ציפור, אמא יושבת עם ביצים, שלח את האמא וקח את הביצים. איזה מין דבר זה? זה אחד מהחוקים. דרך אגב, המצווה הזאת היא חייבת לעשות רק בערב. אי אפשר לעשות את זה ביום. איזה מצווה? שילוח הקן. ביום האבא יושב, בערב האמא יושבת. לעולם הציפור, הזכר יעמוד בחוץ, ישגיח על הקן, והאמא תשב על הביצים בלילה. זו מצווה שחייבת להיות בלילה, כי שילוח האם, לא שילוח האבא. נכון? נכון, לדוגמה, היו לוקחים יונים ושולחים הודעות, נכון? איך זה? תחשוב רגע, מה? אוקיי, יש לך יונה, שולח, אבל יאללה, לכי לבית של שמואל. איפה יודעת איפה הבית של שמואל? איך זה? נכון? חשבת על זה פעם? נכון, כל בגמרא כתוב, היו לוקחים יונים, שולחים הודעות, לא היה טלפקס ולא היה טלפון ולא וואטסאפ, הכל עם יונים. ההודעה הראשונה הייתה של נוח. תראה איזה חכמים התנאים שלנו. הרי התנאים זה חצי מלאכים. הם היו מגדלים יונים, אוקיי? ברגע שהיונים היו מגדלים יונים, וזוג מוצא אחד את השני, זכר ונקבה. ברגע שהם מתחברים, לעולם לא יעזבו אחד את השני, אפילו מישהו מת. הבעל מת, היא לא הולכת עם אף אחד. צמד יונים. נכון, אהבה כצמד יונים. עכשיו, ברגע שהם מתאהבים והם ביחד, לוקחים אותם לשתי המקומות. לוקחים אותם, סתם לדוגמה, אגורה, ואז לוקחים אותם לוודלנד הילס, שם ענוק, לא חשוב. מרים להם לשניהם, ואז מפרידים אותם. לעולם, ימצאו אחד את השני, תעיף אותם, לא חשוב, הם ימצאו אחד את השני. לעולם. זה הבינה של ה-GPS של הקדוש ברוך הוא. מה זה GPS? באנגלית זה God Position and Service, נכון? לקח ציפור. היית פעם באיזה יער, באמזונס או משהו, היית פעם באיזה יער, אפילו בכרמל. נכון? היער, אתה מסתכל מלמעלה, כל העצים נראים אותו דבר. איזה ציפור קטנה יוצאת מהקן, להביא אוכל, עפה שעה, שעתיים, שלוש. יודעת לאן לך. לא חוזרת. חוזרת בול לעץ הזה. מטוסים לא יכולים להגיע לזה, אלא אם כן יש לך ווייז, נכון? איך תגיע לאותו עץ? יש לך ביער, אני אוציא לך, הנה העץ הזה, יאללה, תתחיל ללכת עכשיו בלי כלום. איך תגיע לעץ הזה בחזרה? לעולם לא תצליח. הציפור כן תצליח. ציפור מצא כן, נכון? אנחנו קוראים בזה. ציפור מצא כן לפני מנחה, נכון? אחד מפרקי תהילים. כן, היום קיבלתי מחב"ד, שאומרים שהחיות, הם יכולים לחזות את העתיד. כן, הם יודעים לברוח מכל... הביאו את הדוגמה של האתון של בלעם. היא ראתה, ההוא לא רואה, אבל היא רואה את החרב עם המלאך. כן, בדיוק. ואותו דבר, החיות יודעות שיש מחלה, רעידת אדמה, ויש הרבה דברים הם רואות ושומעות, ואנחנו לא שומעים ולא רואים. כן. אתה יודע, אני אספר לך בדיחה, כי אתם אוהבים קצת בדיחות. נכון? פעם המלאך המוות בא לאיזה בית כנסת ספרדי. איך שהוא נכנס, כולם בורחים. צעקות, בורחים. יושב שם אחד ליד הבמה, מתפלל ככה. מלאך המוות מסתכל עליו, מה יש לו זה? בא אליו, אומר לו, מי אני? הוא אומר לו, כן, שמעתי עליך. הוא אומר לו, אתה יודע מי אני? אני מלאך המוות, אתה לא מפחד? הוא אומר לו, לא, אני נשוי לאחותך. אבל עכשיו אני אספר לך משהו דומה. היה אחד, אבא שלו בא, בחרו אותו להיות מלאך המוות. אז הוא כבר הולך, נתן לבן שלו, אמר לו, סימן, תראה אותי ליד רגל של מישהו, הוא מת, ימות. אז הוא התעשר כל כך, הוא אומר, זה אתה לא תמות, אתה לא זה, נותנים לו כסף. הוא אומר, הוא לא ימות, הם חולים קשים, והוא אומר, הוא לא ימות, והוא לא מת. אז יום אחד, הבחור מתחתן, פתאום רואה אבא שלו על יד הרגל של הכלה. הוא אומר לו, אבא, עזוב אותה. הוא אומר לו, אני לא יכול, אני בשליחות, אני חייב ללמוד את השליחות. אבא, עזוב אותה. הוא אומר, אני לא יכול. הוא אומר לו, אבא, אם לא תעזוב אותה, אני אגיד לאמא
אני גם מלך המוות, פוחד גם מאשתו. חזק. טוב, עכשיו לחלק השני ונעבור לאתון. אז אמרנו, מרים נפטרה בי' בניסן בשנת 2488. בדיוק השנה האחרונה לפני כניסה לארץ הקודש. אהרון נפטר באלף באב. דרך אגב, יש המון צדיקים שנפטרו בניסן. כן, זה מה שאני נדב ואביהו אמרנו נפטרו באלף בניסן, נכון? עובדיה הנביא, שמעתם עליו? כן. כל ספר עובדיה בתקופה של זה אחאב. דף אחד, 21 פסוקים. בתקופה של אחאב הוא היה. כן, עובדיה הנביא, דרך אגב, הוא למעשה היה גוי שהתגייר. ונהיה באמת? נביא. וואו. כן, וכל הנבואה שלו זה 21 פסוקים. אוקיי? רבי שלום דאובר שניאורסון, שמעתם על הרב שניאורסון הקודם? הוא גם כן נפטר בבית בניסן. הרב אוהב ישראל קוראים לו, מאפתא, בו' בניסן. רבי חיים אבולעפיה, שמעתם עליו? כן, אני הוא שמע. היה המשיח של דורו. הוא ומי גילה לו את זה? רבי שמעון בר יוחאי גילה, הרי ידוע שהאור החיים הקדוש, כשהגיע למירון, זחל וביקש רשות לבוא לקבר של רבי שמעון בר יוחאי. והוא אמר לו, תשמע, אתה המשיח ויש עוד משיח, משיח בן דוד, משיח בן יוסף. לך תביא את הרב אבולעפיה מטבריה. הוא היה בן 95. אז למה לא קרה כלום באותה תקופה? אז זהו, כי אומרים הדור לא היה זכאי. אוקיי? השלה הקדוש, שמעתם עליו גם כן בניסן. הרב שלום מסס, קודש קודשים בניסן. יהושע בן נון, גם כן נפטר בניסן. רבי חיים ויטל, המערכו, כתב את כל ספרי האריזה לקדוש. הוא התלמיד של הארי, לא? חברותא, אבל הוא כתב, האריזה לא כתב כלום. אז הוא הוא כתב כתב ממה את שהוא כל למד. זה. אוקיי? רגע, סליחה רגע. כן. עכשיו שאמרת, מה המשמעות שאלה שמתו בניסן? יש משמעות לזה? כן, אז זה שהרבה חודש, מתו זה באותו- חודש ניסן, דרך אגב, זה האוטו היחידי שאפשר לקנות. That's finished. האוטו היחידי האוטו היחידי שאפשר לקנות זה ניסן. לא, בסדר, ככה. דבר. האוטו היחידי שאפשר ברכה. לקנות זה ניסן, הוא בתורה כשר, נכון? כן. אבל חודש ניסן זה חודש הגאולה. חודש שיצאו בני ישראל ממצרים. נכון, נכון. אז אומרים שלמעשה, עכשיו שמרים נפטרה, נעלם הבאר. You know, Miriam died, the water well gone. נכון? Miriam, the sister of Moses? and Moshe, yes. She passed away. She passed away, as we said, on the 10th of Nisan. And then Aaron passed away. נכון? And all of a sudden, the clouds of glory went away. נכון? So we see that because of Aaron and Miriam, they have two amazing things. יש באר מרים, שזה מים שהלכו איתם 40 שנה במדבר. איפה הבאר זזה כל הזמן? זה סלע. You heard of the Rolling Stones? You're a musician, נכון? כן, בטח. It's the סלע of Miriam, the Rolling Stones. וואו. They used to הסתובב come, איתם. כן. Used to come to the center of Israel, of the, you know, there was like, נכון? היו 12 שבטים. 12 tribes, נכון? 3, 3, 3, 3, נכון? 4 sides. North, east, west, south. נכון? Yeah. ראשי תיבות news, that's where the news come from. North, east, west, south, נכון? 3 שבטים פה, 3 שבטים, 3, 3. They used to put the stone in the middle, the rock, and each nasi used to draw water for the tribe. נחלים בין כולם. Okay? So she went, only 4 people came to her funeral. The Gemara says 4 people, Moshe, Aaron, and Elazar and יהושע. no, not Yeshua. בן של... הבן של אהרון, another son. פנחס? לא, פנחס... No, Pinchas. 4 people. She gave them water for 40 years. You know, that was really the story of the Meraglim and Korach. Why did this happen? Korach, the Machloket. Remember they said we don't need the Mishpachat Levi, we don't need, well, I'm a Korach, I'm a Levi, we don't need Moshe, Aaron, Miriam, what they took. She's the head Rebbitzin, he's the head rabbi, he's the king, he's the Kohen. נכון? אז It הנה says ענשה Hashem took בגללם? away the water. אז הנה ענשה בגללם ולא בו ללוויה שלו? כן. אז כן, עכשיו נכון. אני מבין. אתה מבין למה? כן, אומרים בגלל זה, אומרים, אם תכעס על מישהו, הכעס פוגע במי שאתה כועס בכולם. עליו ויפגע גם בך. נכון, נכון. בגלל זה עכשיו אני משווה את זה מה שהוא אמר. יפה.
כתוב, after, for 3 days they had no water. לא היה להם מים 3 ימים, למה? Because they never cried for Miriam. They never, לא עשו לה אפילו כלום. ואז אחרי שלא היה להם מים, כתוב, עלי באר, ענו באר, חפרו השרים. It's one of the songs. משה היכה בסלע. Right? Hashem says, go, for 3 days they had no water. Hashem says, go, teach Torah, speak to the rock. Don't hit the rock. לדבר אל הסלע. לדבר is to דבר Torah. Moshe, remember, he just had the Shiva of his sister. And he see the people hate her, don't come to her, don't cry for her. The water disappeared. The people of Israel wanted to kill Moshe and Aaron. Hashem says, don't worry. I brought water for 40 years. Were you worried? Go speak to the rock. Left לדבר. But of course, the people, they says the wicked people said to Moshe, no, don't hit this rock. Hit a different rock. He says he hit the rock, first blood came. יצא דם. They asked for forgiveness, he hit it again, יצא מים. ומשה היכה בסלע, ויציעו מים. אומר שויוציעו, Moshe originally says, I took the water, but it's not him, it's Hashem, that's one of his sins. But Hashem was angry with Moshe for doing that. Of course, he didn't go to the land of Israel, it's one of his 6 sins. כי למה השם כעס על משה רבנו שאמר לו דבר לסלע והוא היכה אותו? והוא היכה. זה כאילו שהוא לא האמין, אז הוא נתן... כתוב... אבל למה השם כעס על משה בגלל זה? אני אגיד לך למה. כתוב בגמרא, יש מה שנקרא מעביר ראשון. We said, נכון, אנחנו אומרים את זה, this is written in the Torah, Hashem forgive for the first time. מעביר ראשון. It's not הילוכים קלאץ'. מעביר ראשון. Hashem forgive for the first time. Moshe hit the rock 1 time. Hashem would have forgiven him, but he hit it 2nd time, no forgiveness. נכון, if you make chet, there's 3 kinds of chet, avon and pesha. Chet is accidentally. Now you know. Okay, let's say, in Shabbat you turn on the light. That's a chet, accidentally. Don't turn it off, that's pesha, that's avon, because you know. But pesha, wickedness, is the worst, because you do know, and you do it on purpose, in public. זה הכי גרוע. Hashem says, I forgive the chet. Even, it says, chet המרגלים, right? חטא העגל. Hashem is willing to forgive. כן, אבל השם אמר למשה דבר ולא... למה לא אמר לו תכה את הסלע? יפה מאוד. זה העניין, למה? למה? לא, אמר לו דבר דבר לסלע ולא אמר לו תכה את הסלע. מה ההבדל? כי אמר לדבר, הקדוש ברוך רצה שאנשים ישמעו, שמדבר משה דברי האלוהים. בדיוק, דברי תורה. והוא כאן הם לא שמעו כלום. כן, הוא אומרים שלמעשה... כל העולם לא יודע כלום, אבינו עשה ככה, נס גדול. נכון. ואז אנחנו מסיימים את הפרשה עם מה שנקרא מגפה. There was a death among the people, the plague, and Hashem says take a snake, make from nechoshet, from copper, and whoever looks at it will heal. Snake is the only animal in the world that she can kill you and heal you. הנחש זה החיה היחידה שיכולה להרוג אותך ולרפא אותך. בגלל זה משתמשים ברעל שלו תרופות. נכון? גם דלקת פרקים. הכל. נחש גימטריה משיח, 358. Right? 358 is Mashiach. You can take from the bad and bring Mashiach. נכון? You understand that? You can take the poison and make medicine out of it. יש כאלה אנשים לא ישראלים, מקסיקנים שאוכלים. Mexicans, sometimes they say there is certain snake, they eat it, and it heals their arthritis. So, there is, the trufa. You see the cobra people in India, they touch, just so you know, none of the cobra has teeth. They take out their teeth, they cannot bite anymore. אין להם ארס. כל הקוברות שהם עושים, מוציאו להם את השיניים. It's the first snake in the world, Hashem punished the snake with 10 curses. Always men will kill you. Everything you eat tastes like dirt, like afar. Hashem says, I don't want you. You don't have to ask. Kol hanachashim. The skin comes off, right? Is the tzara. Every snake has 2, the tongue has 2, split, nachon? Split, lashon hara. The snake is the first lashon hara in the world. Hashem give him tzara, split tongue. When you say lashon hara, you lose everything. What's lashon?
נושל, נושל, זה אותיות נושל. If you speak לשון הרע, he takes away, נכון? נושל. אבל if you speak טוב, דבר אל הסלע. דבר אל, what's אל? השם צור עולמים, נכון? סלע. It says that if he spoke, no problem. Hashem will bring him water again, even though Miriam passed away. So now, as we see, we finish this parasha, we'll go to the next one. Be'ezrat Hashem, parashat Balak. You know, in Arabic, in Israel, we say dir Balak. דיר באלק. נכון? שמעת דיר בלק? מה זה דיר בלק? attention. זה כן, אבל זה פה בדיחה מהפרשה. This is a joke from this. You know, בלק, it says the Torah, וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורי. וירא, he saw what, you know, now Moshe just killed the two giants, right? עוג מלך הבשן, and סיחון האמור, נכון? Two giants, משה רבנו is 5 meters, 5 מטר הגובה שלו. They are, he jumps with his staff. His staff was 5 meter. He's 5 meter, and he hit the karsul, which is another 5 meters, 15 meters. This is just the karsul of the giant. It's the ankle of the giant, Og, and Sichon, Melech HaEmori, they were giants. Okay? Yaldei HaNefilim. Moshe kills them both. Just, Moshe was barely reaching their ankle. And he kills them both. Now, where in the Torah saying that Moshe was also so big? כתוב, כשמשה רבנו הרים את המשכן, את קורת המשכן, זה 50 אמות. תאר לך להרים 50 אמות. 25 מטר. וואו. אוקיי? סליחה, 100 אמה, 50 מטר. You know, האדם הראשון, before the sin, he was the size of the world. 7 step כל העולם. האדם שהוא נברא בראשונה, before the sin, it was big, giant. It takes 7 steps, the whole world. You go from here. You know, the world is 5 million kilometers, circle. Right? Adam 7, you know, when Hashem put the neshama in him, he rose, all the world thought it was God. Right? Hodu Hashem kiru bishmo. He said, no. Adonai hu Elohim. אני לא אלוהים, אדוני הוא אלוהים. נכון, the מזמור for Shabbat is Adam wrote. נכון? He wrote few Tehillim. He says that, you know, וירא בלק, he saw that Moshe killed the 2 giants. עכשיו סליחה, וירא הכוונה רעה או פחד ממה שהוא ראה? יפה, גם רעה וגם פחד. וירא זה, you know, very good question. וירא זה גם פחד וגם לראות, כן. It's to see and to fear. First he saw this giant nation now coming to Israel. They're like unbelievable, you know, soldiers. You have 12 tribes, the Kahuna, the Mishkan, the Levites. You have this, all of them with their flags. You know, the first flag in the world is from the people of Israel. Diglo, nachon, Degel. Nachon? Degel. The first flags were actually created by Yaakov Avinu. Just so you know. Yaakov made flags for all the tribes. When they told him that Yosef is dead, he wanted to see, and everything bowed to Yosef. Okay, so now he said, Vayar ben Balak ben Tzipor. Who's Balak? Melech Moab. No. Balak is a Midianite. He was the king of Moab, but he wasn't Moabite. He was the grandson of Yitro. Didn't want to, לא רצה לחזור בתשובה. הרי יתרו, all the everybody חזר בתשובה. Everybody converted. Jethro, right? Yitro. Yesterday was the Jethro day for the Druze in Israel. Yeah. You see, now they go against that. אין אמונה בערב. רגע, בלעם גם היה מדייני. בלעם לא. עיראקי היה. לא, בלעם היה הנכד של לבן. ארמי גם. ארמי. ארמניאן. ארמי עובד אבי. כן? So now, Balak, נכון? בן ציפור. What's בן ציפור? His father is a bird? No. So this is the first drone in the world. You know, the Zohar says he had a bird that flies. Whatever the bird sees, he sees. היה לו חלון. נכון? היו כמה אנשים שהשתמשו בזה. אבימלך, שהוא צפה על יצחק ורבקה. אם סיסרא, ותראה סיסרא בחלון. אומרים בלק בן ציפור. He had magic. They used to have drones, like birds. ציפור מתה, שהיה חצי ממנה זהב, חצי ממנה עופרת, וכסף, היה שם ציפור חיה
את הלשון, ניקח מציפור שם את זה, והציפור הייתה עפה ורואה, כל מה שהיא רואה, הוא רואה. He says he had the first drone. This is amazing. This is what the Zohar says. Ben Tzipor. His father is not Tzipor. Father is the son of Yitro. כן. Okay? את כל אשר עשה ישראל לאמורי. What they just did, you know, imagine two giants. You heard of Gulliver? You know the story Gulliver? It's from here. You know, Gulliver was the giant. The nations of the Middle East, they used to hire him. Og and Sichon. They said, listen, you protect us, we pay you. We don't want to go to war. Who's going to fight a giant? They were like unbelievable. Imagine, just the karsul, just the ankles is 15 meters. Wow. Okay? So it says that Vayagar Moab mipnei ha'am. Fear, Vayagar comes from the Vayagar is fear, pachad. Lama? Ki rav hu. What's rav hu? There's a rabbi? לא, There's many. הרבה. Zohar says, actually, what Yitro saw, Vayar, אמרנו, ראינו, Vayar, he saw something. He saw a prophecy from him who come, Rav, Ruth and Boaz. Ruth and Moabite came from him. Oh. He said, I saw in the future, I'm bringing Mashiach. I have to kill them now. Now, he cannot kill because he doesn't have the giants. So he hires Bilam. Bilam, what's Bilam? Beliam, have no nation. Bilam was the, you know, the Goyim had 7 Nevi'im. Okay? 7 prophets the Goyim had. Bilam was the last one. Bilam can curse a nation and everybody will die. You know, to go to war today, Amir, if you go, let's say, to Afghanistan, you take everybody from the US to Afghanistan. It's a big expense, no? Sure. Of course, Cheney makes a lot of money, the Bushes makes a lot of money, the Clinton, everybody makes money, right? War, yeah. Come Bilam, said, don't worry, you don't have to go to war, spend trillions. I'll just curse them and give me a third. Kacha, oh yeah, he's the magician of the world. Balak was a magician too, but he knew how to curse, right? He says, Ki rav hu, vayakatz Moab mipnei bnei Israel. Vayakatz, so the end. נכון? אחרית הימין. So Ruth, the Moabite, will bring Mashiach. נכון? הקץ. ויקץ, הקץ. יפה. ויאמר מואב אל זקני מדיין. This is the אחרית הימים. עתה ילחכו הקהל את כל סביבותם כלכוך השור את ירק השדה. ובלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא. Moab, they saw the prophecy of Acharit HaYamim. You know, they say that now we are in Acharit HaYamim. Everything that's happened in Israel, כל מה שקורה לנו עכשיו בישראל, נגד היהודים, שונאים את הדתיים, רצח, נכון? אומרים לא רוצים כלום, לא רוצים ברית מילה בישראל, לא רוצים תפילין, לא רוצים שבת, לא רוצים כלום. אבל הדתיים ממשיכים בשקט, עושים מה שצריך לעשות, כלכוך השור, shore, if you put ox in the field. How many ox do you need in one herd? One ox can have all the females pregnant. נכון? אבל מה שאמרת עכשיו טוב, שאומרים על הדתיים לא טובים וזה, אבל הרשע הכי גדול בארץ נולד לו בן, רוצה לו ברית מילה. בדיוק. נכון? איך אפשר להסביר את זה? You know, Lapid's father, יאיר לפיד, משה לפיד, if I'm not mistaken. לא, אבא שלו קורא לו... יוסי לפיד. כן, אבל קורא So לו... one rabbi came to him, you know, he hated Torah, hated Judaism, hated everything. Just, you know, Abba Evan, by the way, just like him. כן? בטח. Abba Evan hated Judaism like everybody. He was a free בונים החופשיים. הם יהודים בכלל. כן, כן. קיסינג'ר, כל אלה. So, יאיר לפיד's father, יוסי לפיד, hated so much that he tried to, he had a talk show, then he ran on the premise to destroy religion. And he got actually 15 mandate, 15 mandat. It's a lot of people. It's 46,000 votes. 500,000 people or something. Yeah, it's almost quarter of a million. He got to the Knesset. The first thing he wants to do is destroy everything. So one rabbi says to him, I don't understand. If you want to destroy everything, that means you're a criminal. In front of everybody. So אתה פושע, אתה צריך להיכנס לכלא. מסתכל עליו ככה, אומר לו, מה זה לכלא? הוא אומר לו, כן, אתה עשית ברית לבן שלך, לא? אסור. He said, you did ברית מילה to Yair. So you go against what you said, you should be in jail. Yeah.
הוא עשה הבן שלו ברית מילה בטוח. בטח, אתה יודע, הרצל לא עשה לבן שלו ברית מילה. הרצל had a son that he refused to do ברית מילה. His name was Hans. Hans killed himself. Wow. Herzl was completely Christian. He hated Judaism more than anybody else. And a pedophile. He died from the sickness of sex. כן, אני יודע, הוא היה רודף נשים חזק. טוב, הלאה, בוא נמשיך הלאה. So Balak and Bilam. Balak says, I cannot win. We go hire Bilam. Right? Bilam says to him, listen, even if you fill my whole house and this and that. Bilam אומר לו, תשמע, תן לי לבדוק עם הקדוש ברוך הוא. אבל אפילו תמלא את כל הבית שלי בזהב וכסף. So let me לדבר עם השם. מה הקדוש ברוך הוא יגיד? Let me ask השם. All of a sudden, Bilam asking Hashem. All he cares, when you want to buy something, don't ever sell it right away and don't make an offer. Sit on it. Let them want it more. If you immediately negotiate, that means you're in a weakness. נכון? If somebody, like, you're going to buy something, you come to, you want to buy a car. You don't look at the car you want, you go at the worst car, I don't like it. So the salesman already is in your hand, right? Because you don't like it. So he's trying to do everything for you to like it. נכון? אף פעם לא הולך את מה שאתה רוצה. נכון? תלך קודם כל משהו אחר ותגיד מה שאתה רוצה. לא נראה לי. ככה אתה שולט במחירה, בקנייה. נכון? זה לא רמאות. רגע, זה חלק מהרמאות, לא? לא, אז האמת, זה לא רמאות. זה יפה. זה פה, אנחנו לומדים את זה ממנו. You have to negotiate. נכון? כתוב, יש כמה דברים שאסור ל-negotiate. If you want to buy תפילין, טלית, there's the price, pay for it, that's it. publish price. אני יודע, ואהבת רעך כמוך. לרעך, לא את רעך. לרעך, מה אני אומר? לרעך כמוך. זאת אומרת, מה שאתה לא שיעשו לך, אל תעשה. יפה, אבל... אני לא רוצה שמישהו כאלה אותה, מה אני כאלה אותו. מי קובע המחירים? הבן אדם, המוכר. אתה יכול להגיד כן או לא, אתה יכול להתווכח. אתה לא עושה שום דבר. פעם לא היו סחורות פעם היה מביא ביצה, יש לו חלב, אני מביא ביצים, קח את זה, תביא לי חלב. היו מחליפים פעם, לא היה בעיה. They used to trade everything, there was no money, right? No Bitcoin, nothing. Right? Don't ever do anything with Bitcoin. לא, אבל היה חתיכות של כסף שקוראו לזה בצע כסף. מה שלא יכול להגיע עליו שנייה תקנה. רב דהן, נכון, היה חתיכות של מתכת שקראו לזה בצע כסף. תראה, היה 0.5 שקל לדוגמה. זה אמרנו תרומה למשכן. היה מטבע, נכון? אבל אז לא היה כסף, אחד היה לו ארנק. כן, ברור. יש לך בו חלב, היה milk, I have eggs, let's trade, right? Everybody used to be רועים. Everybody, the whole, משה רבנו רועה, דוד המלך רועה, everybody. Why? Shepherds. Shepherd has the most time. You put your flag, you can study Torah, learn. Plenty of time, nobody bothers you, right? אז סליחה, אמרת אבא שלך בן היה רועה, נכון? כן. הקדוש ברוך הוא עושה אותו לראות את הצאן בשביל שידע איך לראות את העם. נכון, בדיוק ככה. עכשיו פה אומרים שבלק, מדבר, he asked בלעם, please help, בלעם said, let me say, I'll talk to Hashem, see what Hashem says. So, this is one night, נכון? בלעם says basically no, but let's see what Hashem says, let's talk tomorrow. The next time, Bilam writes a letter to Balak and he sends back his people, says, Dear Balak. Okay. said, Dear Balak. Hashem, hello, וגם אם so now Balak שולח לו אנשים יותר חשובים, וקסמים בידיו, with magic. קסמים גימטריה is 250. He says, this is the time now, ערה לי את בני ישראל. What's ערה לי? ערה, לקלל. אבל what's ערה? אלול ראש השנה. יש זמן שעם ישראל בסכנה. There's time when the people of Israel, this is the whole parasha of Balak, it was from Rosh Chodesh Elul until Yom Kippurim. Okay? Some say until Rosh Hashanah. Ara, Elul, Rosh Hashanah. Curse these people now because this is when Hashem judged them. Right? We have Slichot. This Farim we start on the second day of Elul. The Ashkenaz on Motzei Shabbat before Rosh Hashanah. Right? 5 days. You know why we have to do 40 days Slichot? This Farim? Because we eat rice on Pesach. אוכלים אורז בפסח. לא, הסתצר. טוב, בסדר. צחוק בקרוב יהיה שיחות בקרוב. אותו.
נכון? אז אומרים שבאמת, בלעם is basically negotiating, and הקדוש ברוך הוא, על בלעם, don't go in the first time, הוא לא תלך איתם, נכון? But the second time I says go with them, לך איתם, אבל אל תלך עימם. לך איתם ועימם is two different. Go with them, but don't go in their ways. Right? You can walk with somebody, they have bad plans, but you don't have to negotiate, to associate with that. נכון? השם אומר לו, תדע לך, after בלעם says, ואומר להם, לינו פה הלילה וישבתי איתכם את דבר כאשר דיבר אדוני. השם, בלעם says, he speaks to Hashem. You know, בלעם, they say he was equal to Moshe, but not like Moshe. הוא היה כמו משה. But from the other side. רק בדיוק. השם does everything, בדיוק אותו דבר. כוח טומאה עם כוח טהרה אותו שווה. יצר הרע, יצר הטוב אותו שווה. השם does everything in balance. There's good and bad equal. You choose which one you want to make stronger. נכון? כל אחד בוחר, אני רוצה שהצד הטוב שלי יותר טוב, או הצד הרע שלי חס וחלילה, the bad will be worse, better. You choose. There's a balance in the world. Like Moshe, there was Bilam. Why? The Gemara said one day, יום יבוא, ויגידו, אם היה לנו אחד כמו משה, היינו יהודים. נתתי לכם את בלעם, הוא כמו משה. מה אתם עושים? רוצים לקלל את העם ישראל, come and curse. And of course, Bilam, as we said, did not go the first time. And then, ויבוא אלוהים אל בלעם לילה. Hashem come to Bilam in the night. Imagine, Hashem come to בלעם. זה משהו חזק, לא? הקדוש ברוך הוא קם, הוא בא לבלעם. זה בחלום בא לו. בחלום, בלילה, יפה. בחלום בא לו. And he says, ואומר לו, אם לקרוא לך באו אנשים, קום לך איתם. השם now change his mind. Say, okay, first don't go, now go, get with them. And of course, קום is rise, נכון? בבוקר. And he says, ואך את הדבר אשר דבר אליך, אתה תעשה. Here Hashem, the Zohara says, from this moment, everything that Bilam, כל מה שבלעם יגיד, is רוח הקודש, not his voice. זה השם שם לו בפה. השם מדבר. כן. Because he wanted to curse, he ended up blessing. That's what the blessing of Abraham. Abraham was blessed, נכון? Whoever bless you, be blessed. Whoever curse you, will be cursed. מברכייך יבורכו ומהררייך יקרו. אז אומרים ככה, ויקם בלעם בבוקר ויחבוש את אתונו. You know, Bilam was very rich. Imagine, he's the one guy, everybody from the Pentagon to China come to him to fight for us. You know how much the Pentagon spent on wars? you know, my friend was a CPA for the not the Marines. No, for the branch of the water of the American. Coast Guard? Navy? Navy, thank you. He was the top CPA in San Diego for the Navy for 50 years, almost. He didn't want to retire. He says the amount of spending that goes there. He says, let's say you go to war, okay? How much you buy a can of Coke in America? Maybe 65 cents. They sell it $18 in Iraq to the soldiers. Wow. To the soldiers, they sell. Who sell it? Like The military. You know, they give water. But if you want soda, you want chocolate. Gazlan. We call it Gazlan. Gazlan, exactly. But not Gazlan. It's like 1800%. Wow. Toilet paper. You know, same thing with the hospital. You know, when you go to a hospital in America, when you go to a hospital, לא ישמור. Thank God they have insurance. If you ever looked at the bill of insurance, you know, they give you that, say, the nurses, you want tissues? They hear tissues? $200. $28 for 74.99 cents. Yeah. זה גזלן פי 100. Yeah, insurance תכפיל אותו ב100. So now Hashem says, go. Now he takes his donkey, female donkey, Aton. And he actually, instead of having one of his slaves do it, he does it. He was so happy to go curse the people. במקום, יש כתוב, ואברהם אבינו, כתוב, וישכם אברהם בבוקר, he rose up to do the Akedah, you know, ויחבוש את חמורו. And here, the opposite, it says, ויקם בלעם בבוקר, ויחבוש את אתונו, וילך עם שרי מואב. ויחר אף אלוהים כי הולכו. I don't understand. Hashem אומר לו, go, Hashem is upset now. Because Hashem says, go
with them, but don't go in their ways. נכון, תלך איתם, אבל לא עימם. Don't think you're going to curse. Not for the purpose Not of for the doing what they purpose. want. And it says, ותרא אתון, it says here, ויחר אלוהים, ויתייצב מלאך אדוני בדרך. All of a sudden there is an angel. אתה אמרת, אדון שמש, חיות רואים דברים שם, כן. בן אדם לא רואה. כי היום Animals see קיבלתי, things. היום קיבלתי מכבד את זה. יפה. You know, you see your cat sometimes. Have you ever had a cat? כן. Okay, my son had a cat. All of a sudden, like crazy. מה קרה? She see things. She sees devil like demons, you know. Okay, they see things we don't see. The Gemara says, one rabbi wanted to see demons. כתוב בגמרא איזה רב אחד, תנא, רצה לראות שדים. Because, you know, we have all around us, we have good angels, bad angels, we have demons, we have all kinds of But things we don't see. we have good ones too. We have a lot of good ones because we learn Torah. But if you do averot, there's demons walks with you. They want to do more with you and kill you. אלוהים ישמור. כזה, והוא מלאכיו יצווך לשמורך. If you learn Torah, Hashem sends an angel to guard you. So this Tana says, I want to see the demons. The Gemara says, if you take a cat, a black cat, a daughter of a black cat, you burn it, and you take the ash and you put on your eyes, you can see demons. You take the what of a black cat? לא חשוב, we're not going to say it again. אני אסביר לך, אסור להגיד את זה הרבה. Okay. בקיצור, אפשר לראות שדים עושים משהו עם החתול. עשה את זה, he did it, all of a sudden he went crazy, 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 terrified, screaming, fighting, crying. They brought 10 תנאים, they do a minion to take out the דיבוק from him. כן, עשה את הדיבוק, וואו, אני זוכר אותו טוב מאוד. אתה זוכר? כן. כן. טוב, בואו נמשיך הלאה. So now the Aton sees the angel of Hashem. The Aton is Shrek. You heard the movie Shrek? This is it here. You know, the speaking donkey. It's from this parasha. Aton, you know, he used to sleep with her. בלעם? Bilam used to sleep with Aton. כמו Like his wife. חברה שלו. Okay. She even said to her, you sleep with me now, what are you hitting me? So it says, ותרא Aton את מלאך אדוני. She sees, and she sees the angel holding a sword. וחרבו שלופה בידו. נכון? Angel need a sword. You know, there's angels the size of earth. יש שם מלאכים, ענקים כמו כדור הארץ, כולם אש. They're burning the same, that's a sword. You know, that was the sword of Bilam. The angel took the sword of Bilam. Why? Bilam, he was the one that gave the advice. כל הבן היאורו תשליכו. באמת? He was the advisor of Pharaoh. And he said, if you don't drown, kill them with a sword. Now the angel, makam, מידה כנגד מידה. The angel holding, מחזיק את החרב שלו, חרבו, it's his sword. חרבו זה החרב שלו, נכון? It's his sword. ותרא אתון. ואז כתוב, ותת האתון מן הדרך ותלך בשדה. She moved away, she goes to a field. Again, the angel comes. First in the road, now in the field. ויח בלעם את האתון להטותה הדרך. בלעם hit her to bring her back to the road. Imagine you walk on the שביל, נכון? כן. האתון הולכת לשדה. She walks on a path, all of a sudden she moves. She sees the angel, she moves. All of a sudden she sees the angel again. בלעם hits her. Now listen to this. ויעמוד המלאך במשעול הכרמים. Now he moves. There is two walls, one here and one here. You know, when you have a kerem, a vine, you have two vines, right? It's like a gader. Yeah. And there's no way left and right. You have to go straight. ותרא אתון את המלאך אדוני ותלחץ על הקיר. There was a kir. The Torah says there was a wall. And she pushed his leg against the wall, broke his leg. שברה לו את הרגל. הוא גם ככה שתום עין. יש לו עין אחת, שברה לו את הרגל. She broke he's already seen one eye. משה דיין. You know? Once Moshe Dayan got stopped driving 120. So the officer says, well, you know, did you see the sign? He said, I can have one eye, I have to see the road. Anyway, הבנת את הבדיחה? כן. אז האתון דפקה אותו באיזה קיר. What's this wall? Remember who? Bilam is the grandson of לבן. נכון? כתוב בנהגד הארמי עובד אביו וירד מצרימה. That's בלעם.
בלעם, לבן sent him to kill יעקב. באמת? כן. וואו. Now, לבן and יעקב did a מצבה, נכון? כן, נכון. When יעקב met לבן, there was 7 of Av, they did a מצבה, like an agreement, here's a war. לבן called her יגר שהודתה, and יעקב says גלעד, this is the מצבה. There's a peace treaty, נכון? עשו שלום, כן. שלא ילחמו אחד בשני. The Aton, the donkey, she pushes him against it. Look, this is the agreement between Yaakov and you. What are you trying to kill him? Nachon? Why you want to kill Israel? This is Israel, Yaakov. Hashem changed his name, נכון? שינה לו את השם. ישראל עשה לו, כן. דרך אגב, יגר שהודתה, זה שני המילים היחידות שנכנסו בתורה שהן לא עברית. There's only 2 words in the whole Torah that's not Hebrew, it's the words of לבן, יגר שהודתה. Okay? The Aton breaks his legs. רגע, מה המילה שלי? מה הפירוש? יגר שהודתה. מה יגר? Right? It says shahidim will live in Israel. כן. יגר is פחד, נכון? כן. ויגר מואב. It will be fear from the shahidim in the future. What do we see in Israel today? שהידים. You have the F-35 with the best tanks, that's, you know. בא שהיד עם איזה אקדח, עם איזה סכין ורוצח. What's shahidim? שהיד is a terrorist. The people who sacrifice their life. They come, they don't care. Sacrifice. You know, they said they're going to get 72 virgin, right? It's they misread. It's one virgin that's 70 years old. אבל אומרים שהם אומרים להם, תקבלו 70 ושתיים. בתולות בשמיים. כן. אז הם אומרים, הם בתולות צעקות, מה אתם שולחים לנו? ילדים קטנים לא יודעים לעשות כלום. בשמיים. טוב, הלאה. ותראה איתנו מלאך אדוני ותבחס אל הקיר. אז אומרים שבאמת, ויוסף מלאך אדוני עבור ויעמוד במקום צר. Now you get into a place where there is no way out. רבי נחמן says, כל העולם כולו. גשר צר. גשר צר. What do you mean? גשר, you know, when you have a bridge, in the old days, you cannot go 2 cars. Or 2 person, yeah, one goes, and the other person comes, right? It's a narrow. This is our life. Always think like you're on a bridge. What happened in a bridge? You move right, you fall into a big ravine. נכון? צריך להיזהר. תחשב בגשר. The Aton is now, remember, he hates her. ויח את האתון במקל. Take his stuff and he hits her. And it says here, ויפתח אדוני את פי האתון. Hashem opens the mouth of the Aton. She starts speaking. Now, I don't know if I'm not Bil'am, Chaz v'Chalila, and I'm not Moshe Rabbeinu. But if a donkey starts talking to me, I would freak out. My dog, let's say, my daughter has a dog. If the dog comes to talking to me, I would like, what the heck is going on? Bil'am talks to her, and that doesn't, you know, we have 3 piyot. There was 3 mouths that was created, ben hashmashot. Pi ha'be'er, Pi ha'adama, Pi ha'aton. It's the last 3 parashot. Pi ha'be'er is the well of Miriam. Pi ha'adama is Korach, right? The swallowed. And Pi ha'aton is Bil'am, right? Pi. And he says, ויפתח אדוני את פי האתון. וזה הבהמה היחידה מכל העולם עד הסוף שדיברה. לא, שני חיות דיברו. עוד אחד היה, איזה? יפה, נגיע שנייה אחת. ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך כי הכיתני זה 3 רגלים? He says, you hit me 3 times. She says to him, 3 רגלים. This is the people of Israel, they go to the temple 3 פעמים. 3 רגלים. נכון, רגלים is also money. רגל is כסף, just so you know. She said, what, you took money to curse them? Don't you know they go up to Hashem 3 times? That's why פשיטת רגל. נכון? When you lose your money, it's called פשיטת רגל. You lose רגל זה כסף. נכון? אתה קודם כל פושט את הרגל ואחר כך מושיט יד. קודם כל הרגל, נכון? נכון, הרגל. 100%. נכון? זה says, ויאמר בלעם האתון, כי התעללת בי, כי יש חרב בידי, כי אתה ערכת. בלעם answer her, talks to her. He says, if I had a sword, I will kill you. אנחנו נתפלל פה היום. כן, נתפלל פה היום, בשמחה. נתפלל פה, בלי מניין, אבל נתפלל פה. עדיף שתתפלל במניין, אבל כן, אבל כבר לא נספיק להגיע. עכשיו עוד מעט 12 דקות ל8. באמת? טוב. כן, כי היום התחלנו מאוחר, אבל אין בעיה. בסדר. Do you mind we pray here with no minion?
I can't. No, you go to minion. We'll stop with this. Just the last thing. Aton spoke 23 words. Aton spoke 23 מילים. The snake spoke 26. All right? Oh, 26 plus 23, 49 is the 49 gates of Tuma. So בעזרת השם, let's go to minion. אלוהים ישמור אתכם. תודה רבה לך. תודה על השיעור. אתה אומר איזה כן, ברכה. כן, ועושה ברכה, ברוך אתה מכולם בורא נפשות רבות וחסרונה על כל מה שבראת. לאחוז בנפש וחי, ברוך חי עולמי. אמן. לכבוד, חזק משפחת מאוד. ברוך, ועלוי נישמת גבריאל בן שרה. בעזרת השם. Thank you so much. רב דהן, הרבה תודה. באמת, עשית לנו רוח נפלא. יישר